כתוב בפרשה, בתחילת הפרשה, ושם איש ישראל המוכה, אשר הוכה את המדיינית. מה זה הכפלות? האיש המוכה שהוכה. אם הוא מוכה, אז אתה מבין שהוא הוכה. או שתגיד מוכה, או שתגיד שהוכה. מה זה הכפלות הזאת? האיש המוכה, אשר הוכה. אתה אומר פעמיים שהוא הוכה. אומר הבן איש חי, משל, לגנב שנכנס לבית פרטי, והוא רואה שם איזה בגד, מה זה משי, משהו יקר. רוצה לגנוב את זה, אבל אומר איך אני אצא עם זה לרחוב, כולם יראו אותי עם זה, יתפסו שגנבתי את זה. הבעל הבית יראה אותי ברחוב, הוא יתפס שגנבתי את זה. אז מה הוא אמר לעצמו? יש לי פתרון? אני יוריד את הבגדים שלי, ילביש את זה, מעל זה ילביש את הבגדים שלי, ואז לא יראו. הוריד את הבגדים שלו, ובא להלביש את הכותונת את היקרה הזאת. ובאותו רגע בעל הבית הגיע. מה זה? גנב וזה? מיד הזיק שוטרים, והשוטרים תפסו את הגנב איכשהו. הוא הוריד את הבגדים שלו, לא הספיק ליבש את הכותונת. הוציאו אותו לרחוב ככה. ככה לקחו אותו למעצר. יוצא שהעונש של הגנב הוא כפול. לא די שהוא לא הצליח בגניבה, הוא עוד קיבל ביזיונות. ככה גם היה אצל אותו אחד, זמרי בן סלו. זמרי בן סלו. הרי כתוב שפנחס בא ודקר אותו עם כל הניסים שהיו שם, יצא איתו, וכתוב שאפילו שאחרי שהוא דקר אותו, הוא נשאר חי. הוא עשה נס שהוא נשאר חי. וטייל איתו ככה בכל הרחובות, לעיני כולם, איזה ביזיונות, איזה ביזיונות שהיה לו. אז לא די, לא די שהרגו אותו בסוף, קיבל את העונש שלו, הוא גם קיבל ביזיונות בנוסף. חוץ מהעונש גם היה לו ביזיון, בושות לעיני כולם. זה המוכה אשר הוכה, הוא פעמיים קיבל מכות. פעם אחת שהרגו אותו בסוף, ועוד לפני זה הבושות שהיה לו. אנחנו אמרנו פעם, משל מהחפץ חיים. נזכרתי מהמשל הזה של הבן איש חי, נזכרתי במשל של החפץ חיים, שהוא אמר שהיה פעם בן אדם נסע ברכבת, והיו שם אנשים, אמרו לבן אדם, תראה איך אתה לבוש, בוא, אנחנו עכשיו נוסעים לעיר הגדולה, זה לא מכובד להגיע ככה לעיר הגדולה. תלבש בגדים יפים וזה, אין לי זה, אמרו לו, בוא, אנחנו ניתן לך. אבל איפה אני אתלבש? לא נעים פה לפני כולם להתפשט ולהתלבש. אמרו לו, תשמע, עוד מעט נכנסים למנהרה, ואז יש חושך, אף אחד לא יראה, אז אתה יכול להתפשט, להתלבש, והכל בסדר. בסדר? הגיעו למנהרה, הבן אדם התפשט, הוא גומר להתפשט, יוצאים מהמנהרה. אמר החפץ חיים, אנחנו נמצאים כאן בעולם הזה חושך. בעולם הזה בן אדם חושב, אני יכול לעשות מה שאני רוצה, אף אחד לא יודע, אף אחד לא זה. והוא אומר, בסדר, מה? יום אחד, הגיע יום, משיח יבוא וזה, עד אז אני כבר אתלבש, אני כבר אחזור בתשובה, אני כבר אתנהג טוב, אני אכין את עצמי, יש זמן. והוא לא יודע שפתאום יבוא אליך לא האדון. משיח יכול להגיע, פתאום, בהפתעה גמורה, אנשים יהיו בהלם, כתוב, משיח בא בהיסח הדעת. אנשים חושבים, זה, עד שמשיח יבוא, אני אכין את עצמי. בינתיים, תן לי קצת לשחק, תן לי להשתולל. זה פתאום. הוא חושב, אני מתכונן, לא, פתאום כמו הרכבת שיצא מהמנהרה, פתאום נהיה אור. לכן צריך בן אדם תמיד, ככה אמר חפץ חיים, בן אדם תמיד צריך להיות מוכן שעוד רגע משיח מגיע. איך אני אראה? איך הוא יראה אותי? איך הוא ימצא אותי? איך הוא יתפוס אותי? כתוב שמשיח יריח כל בן אדם. בריח, בלי להכיר, הוא רק יריח בן אדם, הוא כבר יזהה מה הרמה שלו. מה עירת שמיים שלו. אז לכן, להכין את עצמו. שנזכה כולנו להתחזק בתורה ועירת שמיים, ולהיות עסקות לכל הברכות שבתורה.